מתחילים? מתחילים, כל בסדר, שב, עומד, סודר. יופי, הגעתי למסקנה שנראה לי זה הנוף הכי מתאים לסרטונים שלנו. הבעיה היא כזו, שזה לא הסטודיו ולא תמיד יש לי את כל מה שאני רוצה להראות לכם בסרטון. אז אנחנו עובדים על זה שאני ידע לקחת את הדברים ולארגן ולסדר, ובסדר, זה יגרום לי להיות טיפה יותר מאורגנת ומסודרת. עלינו עוד שלב. אז אנחנו מתחילים. כמובן שזאת לא הקשירה. יש לנו קשירה מאלפת. אתמול היה לי אירוע מושלם, ואפילו שהעליתי לכם סרטון, הייתי חייבת להעלות לכם... והוא היה מהמם והיו שתי צבעים חדשים, הייתי חייבת להעלות לכם עוד סרטון. למה? כי זו עונת האירועים, ועונת האירועים אנחנו צריכות משהו יפה, מחודש, מהמם, שיתן לנו את המראה הכי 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 גלם והכי דיבה, סתם. את האמת, המראה מאוד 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 קלאסי ועדין, ואני ממש יודעת שאתם תאהבו את זה, כי באמת ברוך השם קיבלתי על זה תגובות מאלפות, ואמרתי, אני חייבת להראות לכם את הסרטון הזה, למה? כי אם היום יש לכם חתונה או איזה אירוע ובא לכם להתחדש עם איזה כיסוי מעלף, כמובן שהדגם סטטו ממש ממש עושה את זה. אני מש, אוקיי, זה מה שאת האמת שמתי אתמול. המעלף השני והמתוק שיש לנו זה הצבע ירוק תפוח. טן טדדם, טן טדדם. הירוק תפוח הזה מאלף לקיץ, ואני מאוד מאוד אוהבת אותו, ואני חושבת שהיום זה מה שאני אלבש. יש לי חצאית לבנה וחגורה בצבע אור טבעי, וחולצה כתום כזה, קטמטם, פסטלי מזרה, כמובן. ישריג אומנם כליל עדין לקיץ, ואני מאוד מאוד מודה לזרה על הדברים הצנועים שהם התחילו להביא לנו. כל הכבוד, ישר כוח. הצבע השני, שלישי, זה הצהוב המאלף הזה, שהוא צהוב בננה. אמנם יש לנו צהוב בננה, אבל זה צהוב יותר בננה. זאת אומרת, זה צהוב של בננה ככה, בשיא העונה, שהיא ככה עסיסית, טריה ורכה ומתוקה. אז זה בננה בשיא העונה, אוקיי? ויש לנו עוד צבע מאלף, שהאמת... רגע. הנה הוא. אני קוראת לו זהב. כי הוא די זהב, כן? אני יודעת כמה הוא נראה כאן זהב, הוא נראה זהב. אז הצבע המאלף הזה הוא צבע מאוד מאוד יפה, אקזוטי, מתאים לבהירים ולקעים, מתאים לבורדו, לכחול, לאפור, לשחור, לבז', לשמנת, לפסטלים, הוא מתאים, הוא כאילו בדיוק צבע אמצע, הוא מאוד מאוד פרקטי, ממליצה לכם שזה יהיה לכם בארון או במגירת המטפחות. טוב, אז אנחנו נתחיל, ואני ממש מתנצלת, אבל השבוע עדיין לא העליתי לכם את הקרית המושלמת הזאת, שזאת קרית פודרה, אבל אנחנו הולכות לשדרג את זה, כן, אמרתי לכם, מי שיש אצבעות שמנמנות שישימו שתי אצבעות, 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 שלוש אצבעות, אז הנה. יופי, אנחנו מתחילות, כמובן שיש לנו את המטפחת המאלפת הזאת, ואנחנו, היא ארוכה, אתם רואות שהיא ארוכה, אוקיי, היא די ארוכה, אז אנחנו מקבלות אותה לחצי בצורה כזו. יופי, קיפלנו את זה לחצי, ומה שאני עשיתי אתמול זה פשוט מאוד. למה מאוד אהבתי את הקשירה הזאת? כי... הסמלה שלי הייתה מלאה בד ומאוד מאוד מאוד עשירה. הלכתי והיא כזו התנופפה לה ככה בקיציות וטבעיות וכיפיות, ואמרתי כאילו גם פה לשים עוד בד זה כבר יהיה אובר בד ואני אראה כמו חנות בדים מהלכת. אז אמרתי אני צריכה משהו מאוד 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 ככה צנוע, קלאסי ומראה כזה. רציתי אפילו קצת מראה כזה של כובע, אז לכן מאוד מאוד אהבתי את הקשירה הזו. אז מה שאני עושה, קיפלתי את זה לחצי, אוקיי? ואני עושה את הקשירה הרגילה, כמו קשירת אבוחצירא, אוקיי? לקחתי את זה כאן. אני אוריד את הקרית המתוקה הזו, כי עכשיו היא לא רלוונטית, נניח אותה כאן. נחתי. אוקיי, אז בוא נחלק שתי הקצוות, ו... עושות קשר כזה. שידעו לכם שאני תמיד, אתן רוצות כאילו הצלחה וברכה בקשירות, תגידו פשוט בשם השם נעשה ונצליח. בשם השם נעשה ונצליח, זה באמת בשם השם, חמודות שלי.
יופי, אז קשרנו את זה, והאמת להגיד לכם, אני קשרתי את המטפחת די קרוב לפס, כי אהבתי את זה, את האמת מאוד, כאילו אני לא מכסה באמת עד לכאן, אבל פה כאילו מאוד מאוד אהבתי, אז מי שרוצה הקשירה הזו באמת מתאימה לנשים שקושרות כאן, לקחת את זה טיפה לצד, והנה שתי הקצוות. הסיכה, אני מכסה את הסיכה. יופי, זה העלה הראשון שלנו, הנה העלה השני, אני רוצה את כל זה לסגור, אז אני פשוט לוקחת אותו כאן, או שאני דוחפת בפנים, או שאני שמה כמה סיכות, יופי. והעלה השני, אני פותחת אותו ככה יפה, מסדרת אותו, ונותנת לזה את המראה הזה גם, הנה, יופי, ככה, וגם כאן יופי. אה, יש לי את זה, שכחתי מתוקי. יש לי כאן את העלה הזה, אז אני מכניסה אותו ככה. הנה, והנה, לכיוון יופי, מניחות, לוקחות את השחורה, אוקיי, ומכניסות טיפה פה, טיפה לשיער, טיפה למטפחת, ומכניסות את זה, והנה, לא רואים את הסיכה. זה המראה הקלאסי והדין, מאוד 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 אהבתי אותו, הוא מראה מאוד מאוד נקי, הוא מתאים לככה, הנה, אני טיפה מושכת את זה שייתן לי כזה מעין מראה של כזה כובע, אני מושכת את זה על חשבון הקשר שכאן, הנה, מראה מאוד אצילי, מאוד מחמיא, כזה סגנון לואי, כל המראה הזה שזה ככה אלכסון, אני מאוד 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 אוהבת אותו, מתאים לאירועים, כליל, ממש עם סמלה מאוד מאוד מטורפת, אז פשוט לשים את זה בצורה כזאת, אפילו אפשר לשלב כאן את הרשת שהיא לא כאן לידי עכשיו, בגלל שאני לא בסטודיו, אבל אפשר לשלב כאן על זה את הרשת, וזה יכול להיות מאלף, זה דבר אחד. דבר שני, אני מאוד רוצה, למרות שבא לי להישאר עם זה, אבל באמת זה לא מתאים לי להופעה, אז אני יוריד את זה ברשותכן. אני מאוד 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 רוצה להראות לכן את שאר הצבעים. אבל זה הקשירה הקיץ, אני ממש אימצתי את הקשירה הזאת, הזאתי. אימצתי אותה במיוחד. אז זה הדגם הזהב המאלף הזה. אפילו אני עושה ככה איזשהו קשקושי, הנה הסיכות אצלי, ממש נוח לי שהן אצלי לידי, את החלק הזה אני שמה כאן, אז זה הזהב המושלם הזה, מאוד מאוד אוהבת אותו, הוא מאוד יפה, אמרתי לכן עם בורדו כחול, אפור, שחור, שמנת, אבן, ירוק, מנטה, באמת עם המון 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 צבעים, כל הצבעי אמצע האלה הם מאוד הולכים אצלנו, גם הלונג קרייזי, סגול מורשן, ממש פרקטי, הוא הולך מאוד מאוד יפה, מאוד אוהבים אותו, אני חושבת שכל הכוחה שלקחת הלונג קרייזי, לקחה גם את הלונג קרייזי הסגול מורשן. הצהוב בננה ממש ממש מיוחד, והוא צבע כזה מאוד מאוד קליל, פסטלי. רגע, רגע, רגע. הנה. ואני שמה אותו ככה, את זה, כמו קשירת אבוחצירה. הנה. אוקיי. סבבי. אחד. בעצם זאת אותה קשירה כמו שעשיתי כאן, רק עכשיו לאחורה, אוקיי? אהבתם. והלונג השלישי זה הירוק תפוח המושלם הזה, שלא יודעת רק איך עכשיו הוא נכנס לנו לאתר. והלונג הזה, אנחנו נעשה גם את הקשירה המאלפת הזאת, את הקשירה הקיצית, שזה מקופל, שממש חרשתי עליה. ככה. והנה אתה, אחד ושתיים, זהו, זה הכל. אז אני ממש ממש מקווה שנהניתן, אני חושבת שאני פשוט אאמץ את הלונג הזה כבר עכשיו ועליי.
מאוד מאוד יפה, מאוד חגיגי, מאוד יומיומי, כאילו אפשר ממש לשלב איתו, הסטטו הם מאוד קלאסיים. אז יאללה, רוצו לכן לאירועים שלכם ותשלחו לנו תמונות, אני אוהבת אתכן מלא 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 מלא, ותודה רבה על כל הפרגונים, על כל התגובות, כל ההערות, כל ההערות. שתפו את הערוץ, תעשו לייק אם אהבתם, בשביל שנוכל להעלות לכן עוד סרטונים ולגדול ולהראות לכם עוד דברים שעוד בנות יוכלו ליהנות מזה. אז אוהבת אתכן מלא מלא, מאחלת לכם המון הצלחה בכל, אוהבת יודפת הסטייל, ביי ביי.